אנחנו נמצאים בהרדוף, ואייל דוחף את הילדים. אייל, תן איזה שטיפ הגון עכשיו. לא, אייל לא די. אמא, מה את רוצה? אני רואה איך הוא מסתובב. אתם מוכנים? לא יותר 1, מדי. 2 ושלוש. זהו, זה אייל? או-אה. Too much, stupid man. Too much. הילד אוהב. הילד אוהב? כן. ילד אוהב? עולים ויורדים בנדנדה בהרדוף. הלל, יש לך משהו להגיד, הלל? אין לה מה להגיד. אבל בזהירות. זהו, בקרש. חזק. אל תדאגי, הם מיוצבים. זה נורא מסובב מהר. זה לא מסובב מהר, זה נהדר. יפה מאוד. וואו. אל תעצרי אותם, תדחפי. איווה. פנינה, תיזהרי, כמעט חטפת מכה בראש. לא, אני לא חטפת. אוקיי.